תל אביב בחולצות האדומות פותחת את המשחק הזה, ביקור שני העונה של קריית שמונה כאן בבלומפילד. הביקור הקודם הובסה 0-4 על ידי מכבי תל אביב. שרם מגריר את הכדור לאלמוג כהן, ממנו זה הולך לרוצ'לה הספרדי הצעיר בין ה-22 שהגיע מסנטנדר, עשה את הבכורה שלו בעמדת המגן הימני בדרבי הערב לצידו של מור שושן במרכז ההגנה. הכדור אצלו, הולך שמאלה לארוש, שוב הכדור אצל רוצ'לה בעמדת המגן הימני הפורטוגלי תיאגו קושטה שנכנס כמחליף בדרבי. שוב רוצ'לה, הכדור הזה לא מגיע לבן חיים, רוצ'ט זוכה בו. טרסבסקי, הנה עם האולי שם, מועד בתוך הרחבה, יפת מאוד קרוב, לא שורג. טרסבסקי על הדשא שם תוקל על ידי מור שושן. טרסבסקי תוקל שם אחרי שהוא מסר את המסירה כאן לאוסי מיולי. קשה לראות כאן הכשלה. כאן התיקון של שושן, כן, הכניסה של שושן בטסבסקי. גם מור שושן יודע שטסבסקי שחקן המפתח. כניסה חריפה. ראינו גם את הנפילה של מאולי הגנאי שהגיע מהפועל אשקלון מחלון העברות לקריית שמונה. יפת היה מאוד קרוב. לא ראינו גם מחאות של שחקני קריית שמונה. בואו ונראה מה קרה שם. הנה הכניסה הזו של מאולי, רוצ'לה איתו, גם אלמוג כהן. אני לא רואה שם נגיע. אין הכשלה, אין הכשלה, אין מקום לשריקה. ואוסי מאולי, אנשי אשקלון, שם הוא שיחק כשהוא הגיע לארץ, מדווחים שמדובר בשחקן ברמה גבוהה מאוד. השאלה אם הוא יכול להתאים גם לקבוצה בליגת העל שרוצה פלייאוף עליון. כדור עכשיו אצל מור שושה. זה לא מגיע לאלמוג כהן, נעצר אצל רוצ'ט, אבל כהן מוציא את הכדור מרוצ'ט. חילוץ טוב, ג'מבה ג'מבה. עוד שאלה. תיקון לגבי המערך שהצגנו, קריית שמונה משחקת קשר. זהו שרם, אבל נעצר שם אצל צדק. כן, הנה אתה רואה עכשיו את גרזיצ'יץ', הוא הקשר האחורי היחידי, כאשר רוצ'ט קרוב יותר לטסבסקי כקשר קדמי. מערך מעט יותר התקפי ממה שסרטטנו. שוב רוצ'לה, ניר נחום באגף הימני, נחום שהגיע מבני יהודה. עדיין הנעת הכדור הזו הזהירה של הפועל תל אביב בקו האחורי. שוב הכדור אצל שושן ועכשיו אצל קושטה. אנחנו רואים את הדל בין הקורות, ולדעתי זו טעות, מכיוון שבוריס קליימן הוא שוער צעיר, מוכשר, ונכון שהוא לא היה ביכולת צי, אבל כשמסתכלים על הטווח הרחוק, הם צריכים לבנות את השוער הזה, לתת לו דקות ולאפשר לו לשחק לפני הדל. ממן לאחור לאלמוג כהן, ממן נכנס כמחליף בדרבי, היום בהרכב. ג'בא ג'בא לא שותף בכלל בדרבי. ארוש לבן חיים, נתקל שם בגבאי. יש שריקה נגד ממן שמפיל שם את עבד, הכדור יהיה של קריית שמונה. שיר צדק פותח את הכדור לצד ימין, אלעד גבאי מצליח להגיע לכדור הזה, נעשה לעקוף שם את ארוש. ההרחקה של רוצ'לה
זה הכדור של קריית שמונה. הכדור האלכסוני הזה, הארוך של שיר צדק לעבר אגף ימין, זה כדור שמאפיין את המשחק של קריית שמונה. בעונה שעברה ראינו הרבה את הכדורים האלה, ברק בחר שהיה עוזרו של רן בן שמעון, ממשיך עם הנעת הכדור והעברת הצד דרך הכדורים האלכסוניים. ככה אתה מבודד שחקן באגף כדי לבנות התקפה. עוד כדור של קריית שמונה. האימות הזה בין ארוש לסולליך. גבאי יכניס את הכדור. היו לו מעט ספקולציות שגבאי ייפרד מקריית שמונה בחלון העברות, אשר גם הפועל תל אביב הייתה מועמדת, גם מכבי תל אביב שהייתה המועמדת היותר ריאלית, אבל בסופו של דבר גבאי נשאר בקריית שמונה. אני חושב שגבאי יכול היה להוסיף רבות להפועל תל אביב. במקום להביא מגן זר, אפשר להיעזר בגבאי, העלויות שלו לא בשמיים. כאן נמרץ, כאן נבחרת. הם החליטו להשקיע באלמוג כהן, שנמצא עכשיו עם הכדור. כדור אצל שושה. שוב אלמוג כהן. עוד שאלה. כדור לעבר ארוש, מנסה להוריד את זה לבן חיים. הנה הכניסה של בן חיים, עם סולליך, ובן חיים זוכה בכדור קרן. בן חיים מהיר מאוד, פועל מנסה שהוא יקבל את הכדור עם הפנים לשער, כמו כאן, אפשר לראות את סולליך. סולליך משחק כנף ימין של קריית שמונה, חוזר כדי לעזור שם לאלעד גבאי בהגנה. ממן עם כדור הקרן. שישה אדומים בתוך הרחבה של דני עמוס, הנגיחה של חסרמה, וזהו בן חיים. גרזיצ'יץ' סולליך מוריד את הכדור. טסבסקי עכשיו, סולליך מחזיר לטסבסקי, שוב סולליך, יציאה מצוינת של אדל, והכדור אצלו. יציאה טובה של קריית שמונה, הקבוצה הזאת יודעת לצאת למתפרצות האלה, הגיע למצב של ארבעה מול ארבעה. יציאה מתוזמנת היטב של השוער. כדור של ממה לעברו של בן חיים. גבא היה לבן חיים. שרם ונחום בתוך הרחבה. ממן מאחור מקבל את הכדור הזה. כדור אצל שושן. עכשיו זהו קושטה לעבר נחום. הלחץ של מטוביץ', הכדור של האדומים. קושטה יכניס את הכדור הזה. יש שם עבירה של נחום על מטוביץ'. חסרמה לעבר גבאי. צפויה שם באגף השמאלי של הפועל תל אביב עבודה קשה לארוש, גם סולליך שם, גם גבאי שם. צריך לקבל את העזרה מבן חיים. טל בן חיים, הנה, אפשר לראות אותו חוזר. כן, טל בן חיים מגיע כדי לסגור את אלעד גבאי. זה התפקיד של שחקן כנף בחלק ההגנתי. כדור אצל מטוביץ' מול נחום. חטיפה של ממן, אבל הוא איבד את זה לרוצ'ט. שוב קריית שמונה. גרזיצ'יץ'. רוצ'ט הקפטן שחוזר היום להרכב, לא מצליח להעביר את זה לטסבסקי, אלמוג כהן איתו, ושוב אלמוג כהן עם החילוץ. נחום איתו, וגם שרם וגם אמן, והכדור הולך לנחום, ושרם כבר בתוך הרחבה. זה פוגע בצדק. גרזיצ'יץ', עכשיו סולליך, ארוש איתו, אבל הייתה שם נגיעת יד של סולליך. כדור יש על הפועל תל אביב. יד? אני חושב שכן, לא? כולי. אין ספק. כולי. מסופקני. מסופקך. מסופקני.
כדור אצל צדק. חסרמה, האיש והתופעה. סולליך, משאיר את זה לגזיצ'יץ'. וגזיצ'יץ' שקבל עכשיו את הצהוב, מאבד את הכדור, מבצע את העבירה על ממן. צהוב ראשון במשחק. לחץ טוב של ממן, ממן בעצם האיש שאחרי ללחוץ את גזיצ'יץ', עושה את זה בזמן. צהוב מוקדם לשחקן שהוא קשר אחורי, ויכול להיות מסוכן בהמשך. 10 דקות ראשונות, שום דבר משמעותי לא קרה כאן בינתיים. ג'מבה ג'מבה, שושן משאיר את הכדור לקושטה, קדימה, חסרמה לפני שרם, שרם עדיין לא נגע בכדור. צדק לפני שרם, עוד שאלה, עוד כדור סתמי שמגיע לעמוס. הפועל תתקשה לייצר כאן משחק שוטף ויכולת טובה, גם בגלל התוצאות האחרונות, כפי שציינת בארבעה המשחקים האחרונים, אבל גם בגלל שיש כאן מצבור של שחקנים שלא שיחקו ביחד. עדן שרם בכלל היה בנוער, ניר נחום הגיע לאחרונה, גם שמעון הרוש, גם אלמוג כהן, החבר'ה האלה לא שיחקו ביחד. תנועה טובה של מאולי שמגיע לכדור הזה, עבד נתקל בג'מבה ג'מבה, והכדור יהיה של הפועל תל אביב. חיים רמון, הבעלים של הפועל תל אביב, האיש שיחליט על עתידו של יוסי אבוקסיס, אם הפועל תל אביב לא מנצחת כאן היום במשחק הזה. חסרמה על ממן. ננסה להכניס את הכדור הזה לתוך הרחבה של קריית שמונה, כאשר שרם שם ובן חיים, אבל חסרמה מגיע אל הכדור. ג'מבה ג'מבה, קסבסקי, סולליך, רוצ'לה לפני מאולי. אתה יודע, מילה לגבי חסרמה. סלח חסרמה, דיברת על הגיל המופלג שלו, על היכולת שלו, הוא כבש מול הפועל רמת גן בשבוע שעבר. אני אימנתי את השחקן הזה בפועל חיפה, והוא שיחק גם בלם, גם קשר אחורי, העדיף לשחק קשר אחורי. אני חושב שהסבה שלו לעמדת הבלם עשתה לו טוב, יש פחות לחץ בהנעת הכדור בחלק האחורי, משם הוא יכול גם לצאת במצבים נייחים, וזה מה שהוא עושה. אני לא חושב שבמרכז השדה הוא יכול היה להחזיק מעמד בגיל כזה. בעצם אימנת אותו שהוא היה ילד. 2004. עכשיו זהו גבאי. היה טובה של גבאי, מכניס את זה למרכז! וקושטה מנקה, כמעט היה שם שער עצמי. יש שם בעיה לארוש באגף השמאלי, הוא צריך לקבל סיוע. הוא מתקשה להסתדר מול גבאי וסולליך. קיבל סיוע מטל בן חיים, הנה טל בן חיים שם פגוע באזור רחבת ה-16, הנה גבאי שמגיע שם מול בן חיים, הוא מסובב את בן חיים ומכניס כדור טוב. אפשר לראות נוכחות יפה של שחקני קריית שמונה, לא מנצלים את הכנסת הכדור הטובה הזאת, אבל גבאי עושה בשכל, מכיוון שכשהוא יוצא קדימה הוא גורם לטל בן חיים לבוא, לחזור לאחור, לאבד את הכוחות בעבודת הגנה, כך הוא לא יביך אותו עם המהירות שלו בחלק הקדמי. שחקן של הפועל קם להתחמם. רמזי ספורי, הצעיר בן ה-17 שכבר רשם הופעה אחת, עושה את החימום המוקדם מחשש שאולי בן חיים יאלץ לנטוש, אבל בשלב הזה בן חיים נשאר. רוצ'ט, כדור מגיע לשושן, מאבד אותו לאבד, ג'מבה ג'מבה שם. עכשיו חנן ממן לפני אבד. גשם יורד פה. מטריות נפתחות.
אולי הגשם הזה גם מבשר על שערים בדקות הקרובות. בינתיים רבע שעה כאן ואנחנו עם 0-0. תמיד אהבתי את האופטימיות שלך. היום בערב באולימפיקו רומא מארחת את יובנטוס, שידור ישיר בספורט אחת, גם בספורט אחת HD, החל ב-9:40. כדור אצל שיר צדק. חסר מה? מכוון את הכדור הזה למטוביץ' באגף השמאלי, אבל נחום שם כדי להוציא. ושוב אתה רואה את הכדורים האלכסוניים האלה, חסר משהו, הבלם הימני מחפש את המגן השמאלי שיוצא קדימה בכדור האלכסוני. ראינו את זה קודם מהצד ההפוך, שיר צדק לעברו של גבאי. חסר מה שוב שולח את הכדור שמאלה, הפעם לרוצ'ט. שרם במרדף אחרי רוצ'ט, הנה מגיע אלמוג כהן. גרזיצ'יץ' משאיר את השליטה בקריית שמונה. גרזיצ'יץ', זהו עבד, אף אחד לא לוקח אותו. מעטל בקושטה, מכניס את הכדור למרכז, וכמעט סולליך הצליח להגיע. התקפה יפה של קריית שמונה שחושפת את הבעיה של קושטה. תראה מה קורה כאן, הוא מאבד את עבד בפריצה הזאת. עבד גם מכניס כדור מצוין, חסרים שם 20 סנטימטר למעולי לסולליך כמובן לכדוש, אבל פעולה מצוינת של עבד שחושפת את המהירות שלו ואת הבעיה של קוסטה בעמדת המגן הימני של הפועל. עוד שאלה, ארוש מקבל את זה, מנסה להכניס את הכדור אבל חסר מה שם. שרם מגיע אליו. בינתיים ב-17 הדקות הראשונות קריית שמונה נראית הקבוצה היותר מאורגנת, היותר מסודרת. בהחלט, פועל עדיין לא מצליחה להניע את הכדור ולייצר התקפות. תהיה יפה, וזה צהוב של מטוביץ' לניר נחום. אחרי העבירה הזו על ניר נחום, המוצב השני של קריית שמונה, מטוביץ'. זה טעות בסיסית שלמגן אסור לעשות. אל תבוא לשחקן שלך במהירות אם אתה לא בטוח שאתה זוכה בכדור. נאלץ לעשות כאן את הצהוב הזה שוב בשלב מאוד מוקדם. שני מוצבים כבר לקריית שמונה, גם גרזיצ'יץ', גם מטוביץ'. עוד שאלה, כדור לעבר שרם. המצוקה של הפועל תל אביב תעיד העובדה שאנחנו כמעט 20 דקות בתוך המשחק ושרם חלוץ אחות עדיין לא נגע בכדור. לא ראית עדיין התקפה ראויה של הפועל תל אביב, אין הנעת כדור מסודרת, אין ניסיונות דרך האגפים. ודיברנו על העובדה של הפועל יהיה קשה מאוד לעשות פה התקפות מסודרות, התאום בין שחקניה לוקה מאוד בחסר. זהו מעולה, טסבסקי מנסה להוריד את זה לעבד, אבל עבד שם בנבדל. הגשם כאן מתחזק, לא מעט מן הצופים מחפשים מחסה, לפחות אלה שלא הצטיידו מבעוד מאוד במטריות, ויש כאלה שזה לא מותיר עליהם רושם. כדור אצל עוד שאלה, זה כבר קוראים מבול. ממן משאיר את הכדור הזה לשושן, פותח שמאלה לארוש, סולליך מגיע לארוש, בן חיים. בוא ניקח את הצמד ארוש בן חיים בצד השמאלי, הם כמעט ולא שיחקו ביחד, אז תהיה בעיה בתאום ביניהם. באגף הימני קוסטה עם ניר נחום בכלל לא שיחקו ביחד, אז תהיה בעיה גם באגף הימני. וכך הלאה, אני יכול לעבור איתך על כל סדרת האמצע של הפועל תל אביב. לכן לפועל תהיה בעיה לייצר כאן משחק שוטף ואיכותי. שרם הוריד את הכדור הזה לקושטה, אבל יש שם שריקה, הייתה נגיעת יד של שרם.
לעומת זאת, כשאתה לוקח את קריית שמונה, יש כאן שחקנים ששיחקו במהלך כל העונה שעברה, יש תאום טוב ביניהם, מכירים אחד את השני, ולכן גם הם עד עכשיו היו מסוכנים יותר. ערב בשבע ורבע, שידור ישיר מדוחה, בני סכנין מול מכבי חיפה בספורט אחת. זהו גבאי. לאחור לחסר מה? רוצ'ט מגלגל את זה לצדק. חסבסקי. שוב גבאי שועט קדימה על הקו הימני. פעם בן חיים מקדים אותו. אבל תראה כמה עבודה בן חיים עושה. בצד הלא נכון של המגרש, הפועל צריכה אותו מקדימה לקבל את הכדורים ולנצל את המהירות. הוא רודף אחרי גבאי שוב ושוב, חוזר להגנה ומאבד את הכוחות בחלק הזה. עוד כדור של קריית שמונה, קבוצה עדיפה כאן ב-20 הדקות הראשונות. אגף הימני, גם גבאי, גם מאולי מגיע לאגף הזה. סולליך. גבאי יכניס את הכדור, סולליך שם ומאולי שם. והכדור הולך לסולליך. תרבות של ג'מבה ג'מבה, ועכשיו הכדור של הפועל תל אביב. לפחות עד עכשיו הפועל תל אביב עדיין עמוק בתוך המשבר. נכון, עכשיו תראה, תסתכל על הוצאת החוץ הזאת, תראה איזה יופי, קריית שמונה לוחצת את הפועל תל אביב בחלק המגרש שלה, לא מאפשרת לה לצאת קדימה וזוכה בכדור. מתי ראית את הפועל עושה את הלחץ הזה בחלק המגרש של הקבוצה היריבה? לא במשחקים האחרונים, גם לא ראית את זה קורה. הנה תסתכל עכשיו, הפועל בהגנה נסוגה, מקסימום שחקן אחד יוצא קדימה, אין משחק לחץ, ולכן יש לקריית שמונה שטחים עצומים להניע את הכדור ולהוביל עוד התקפה. רוצ'ט לעבר צדק, עכשיו גרזיצ'יץ', עבד, גבאי מסמן וגבאי מקבל את הכדור הזה, ארוש איתו, בן חיים בא לעזור, גבאי שומר יפה על הכדור, אין שם שריקה לעבירה, בן חיים מוציא את הכדור, אבל הפועל תל אביב לא מצליחה לייצר את המתפרצת. זהו גרזיצ'יץ'. דודוביץ', מה קורה שם על הספסל של אבוקסיס? האמת שזה בדיוק על הספסל, והמזל של הפועל תל אביב ממשיך להיות רע. שחקני הפועל ניסו להתחמק מהגשם כשהם עלו עם הישבנים אל גב, אל משענת הכיסא, ושמו את הרגליים למעשה על הכיסא עצמו, על מנת לא להתרטב כמובן, אבל השופט הרביעי עבד אל-אוברה מגיע ואומר שעל פי התקנון ועל פי השופט הראשי זה לא כל כך מסתדר, אז כדאי לרדת שוב. אז עכשיו כולם מתרטבים, ואם יש הרבה פציעות, רק נקווה שלא יהיו גם חולים. רגע, אסור לפתוח מטריה על הספסל? אנחנו לא רואים שיש כאן מטריות, אז אולי אין הכנה מספקת של הפועל תל אביב לקראת אירוע שכזה. תודה שרון. כדור אצל ג'מבה ג'מבה. מאולי עליו. תיקון נקי לגמרי. הכדור אצל גבאי. חמישה שחקנים בהתקפה הזו של קריית שמונה, בעיטה פזיזה של גבאי. שוב, תראה את משחק הלחץ, מאולי לפני המהלך הזה עשה לחץ מצוין על שחקן של הפועל, חילץ את הכדור והוביל לביתה הלא מדויקת של גבאי. אף ביתה לעבר דני עמוס עד עכשיו. משחק מביך של הפועל תל אביב ב-24 הדקות הראשונות כאן בבלומפילד. רוצ'לה עם הכדור, משאיר את זה לשולחן, עכשיו קושטה. שרם מקבל את זה, נתקל בחסר מה, הכדור מצוין, בן חיים, עובר את דני עמוס, והכדור שלו לא נכנס. איזו הזדמנות מצוינת להפועל תל אביב. אבל בן חיים
לא מצליח לשים את הכדור הזה בפנים. כדור ענק של עדן שרם ושגיאה של בן חיים. כאן הוא היה צריך לבעוט עם הימין לפינה רחוקה. עוברת דני עמוס, הנה המסירה הנפלאה של שרם. כאן בן חיים עובר את עמוס, אבל עובר אותו לרגל שמאל, לזווית קשה. משם כמעט בלתי אפשרי לכבוש. הטעות של בן חיים שלא בעט מיד, כיוון שהיה לו מספיק מרחק מעמוס. היה לו אפשרות בחצי תפנית, ברגל ימין, לפינה הרחוקה, לשים את הפועל ביתרון. 25 דקות כאן. 0-0 בבלומפילד. צדק עם הכדור הזה. עבר חסר מה. כדור לעבר מעולי. עשה בחוכמה. ראה שהוא לא מגיע לכדור, עדיף הוצאת חוץ ואז אתה יכול ללחוץ לחץ, בדיוק כן. מאשר ביטת חמש ואז אין אפשרות ללחוץ. שם אוקון לא מצליח לחטוף את הכדור הזה. שם צדק שרוב היוזמות של קריית שמונה באות מן האגף הימני של הקבוצה הזו, עם גבאי שמאוד פעיל, הרבה יותר פעיל מעמיתו באגף השמאלי מטוביץ'. שושן עם הנגיחה, טסבסקי. עכשיו הכדור הולך למטוביץ', מעולי ברחבה, וזה בידיים של הדרך. יאגו קושטה שלה. כדור הולך לארוש, מכניס אותו לממן, חסר מה לפני ממן. אם הפועל תל אביב באמת רוצה לייצר הזדמנויות, לסכן את השער של דני עמוס, חנן ממן חייב להיות הרבה יותר מעורב. הוא האיש שאמור להכניס את הכדורים לשרם, לבן חיים, לניר נחום. זה נכון, אבל הוא לא משתחרר, לא מקבל מספיק כדורים. וחנן ממן בירידה, הייתה לו פתיחת עונה בינונית, ואז הוא נכנס למספר שבועות שבהם הוא היה יוצא מהכלל, היה מאוד משמעותי, אבל עכשיו הוא שוב בירידה כמו כל הקבוצה. זאת אחת הבעיות של הפועל, אחת מיני רבות. קושטה יכניס את הכדור הזה לשושן. שמעון הראש הגיע מסכנין להפועל תל אביב, מועדף על פני עידנים, על פני אנטבי, בעמדה הזאת של המגן השמאלי. קושטה מנסה לברוח מסולליך. כהן, ג'מבה ג'מבה, יש עבירה של עבד, כדור חופשי להפועל תל אביב. ונדמה לי שהכוונה לבעוט לשער, למרות שמדובר ב-35 מטרים לערך. אולי שיכניסו את סלים תואם על הביטה ויחזירו אותו לספסל. מה, בכדורגל זה בלתי אפשרי. בינתיים רוצ'לה עולה, וגם שושן, וגם שרם שם, וגם ניר נחום. אבל ממן עושה רושם מתכונן לביטה. עמוס מסדר שלושה בחומה שלו, עכשיו מצטרף טסבסקי כרביעי לחומה הזו. אל קריית שמונה, ארוש וממן ליד הכדור. גם ארוש ברגל שמאל יכול לבעוט. הנה ממן מסובב ודני עמוס מוציא את זה לקרן. בעיטה טובה של חנן ממן, זינוק מעולה של דני עמוס. כן, עצירה טובה של עמוס, בעיטה טובה של ממן, אבל כדור כזה ממרחק כזה חייב שתהיה לו יותר עוצמה כדי שיהפוך לשער. וממן עם כדור הקרן, שישה אדומים בתוך הרחבה של קריית שמונה, והכדור בידיים של עמוס. ממהר לשחרר אותו קדימה, לטסבסקי. וזה צהוב כמובן לבן חיים. שחקן ראשון של הפועל תל אביב שרואה את הצהוב במשחק הזה.
מה הוא מתווכח? תגיד, על מה הוא מתווכח? מגיע, כן, הוא לא שמע, אתה מבין? הוא עשה כאן איפון, תופס אותו בשתי הידיים, מפיל אותו, ואז בועט את הכדור ואומר, לא שמעתי את השריקה, לא צריך שריקה על זה. על בן חיים, יש לו הרבה שטויות, עוד לא התבגר מספיק, וזו קפיצת המדרגה שהוא צריך לעשות, להיפטר מהשטויות האלה. כדור אצל גרזיצ'יץ'. זה רחוק ממעולי. 30 דקות כאן בבלומפילד, 0-0. קריית שמונה אולי מחזיקה יותר בכדור, מאורגנת יותר, אבל ההזדמנות הטובה ביותר הייתה לקבוצה של אבוקסיס, ההזדמנות שלא נוצלה על ידי טל בן חיים. צדק לפני שרם. חסרמה לסולליך. רוצ'ט, כדור לעבר גבאי, לא טוב. רוצ'לה מגיע ראשון. בן חיים, יש עבירה של סולליך. כדור אצל רוצ'לה. שושן עם הכדור הזה לעבר קושטה. צדק לפניו. פעם ראשונה שהפועל לוחצת קצת בחלק הקדמי את קריית שמונה. אפילו זכה בהוצאת החוץ הזאת. אני רוצה להכניס את הכדור הזה לטל בן חיים. בן חיים מול צדק, מעלה אותו לתוך הרחבה, חסר מה מוציא לקר. מצוין, מצוין. סוף סוף בן חיים זז מהאגף השמאלי, מחליף צד, עושה קצת כאב ראש להגנה של קריית שמונה. אחד על אחד שלו, כולנו מכירים היכולת הנפלאה הזאת, וגם את הכדור הוא מכניס טוב מאוד לרחבה. ממן עם כדור הקרן. חמישה שחקנים של הפועל תל אביב בתוך הרחבה שם. הרחקה הזו של מעולי. ארוש יכניס את הכדור הזה. טל בן חיים מקבל, גרזיצ'יץ' מוציא לו. סולליך. עכשיו שוב בן חיים. עם סולליך, ארוש, אלמוג כהן. ניר נחום, פותח ימינה לקושטה. כדור טוב של רוצ'לה מגיע לארוש, טל בן חיים. שוב ארוש, מול גבאי. קסבסקי. בית הכדור לארוש. ג'מבה ג'מבה לאחור לרוצ'לה. פועל תל אביב מתקשה להתקדם, אבל לפחות שומרת על הכדור. ששת אלפים 350 צופים היום כאן בבלומפילד. כדור אצל קושטה, רואה שם את שרם, אבל צדק מוריד את הכדור הזה לרוצ'ט. קסבסקי, כדור טוב לאבד. עכשיו סולליך, אבד, האיש החופשי גבאי, הכדור הולך אליו, גבאי לא מצליח לעבור את הראש, אבל עדיין קריית שמונה. מטוביץ', דסבסקי.
חופשי לזכות קריית שמונה. תוספסקי עם הכדור החופשי הזה. צדק נכנס שם לתוך הרחבה, גם חסר מה עכשיו. גם האולי שם, גם האבד, גם גרזיצ'יץ'. הנה מגיע הכדור שיוצא מתוספסקי. כדל בקלות, נבהר לשחרר את זה קדימה לעבר בן חיים, אבל סולליך מהיר ממנו, גבאי. האולי מתגבר על אלמוג כהן, עכשיו נתקד בג'מבה ג'מבה. יש כאן שליטה לעבירה. יפת לא אוהב את המחאות המילוליות של ארוש, פעם שנייה שהוא מקרה במגן של הפועל תל אביב. כן, במסגרת ההנחיות לשופטים שככה שופצרו בתחילת השנה, השמירה על כבודו של השופט מאוד חשובה, והמחאות האלה של ארוש עם תנועות ידיים מאוד לא לרוחו של יפת, והוא התריע בו כבר פעם שנייה. הוא בכיוונו של עבד. שושן על מאולי, לא בחוץ, יש אל הפועל תל אביב. אלמוג כהן על הדשא, וואה. אלמוג כהן שוכב שם פצוע, וזו ההזדמנות שלכם להתקשר ל-1-900-727-77, לבחור את המצטיין במשחק הזה, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. שווה לחכות לסוף השבוע, לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. בינתיים אנחנו רואים שאלמוג על הרגליים מדדה קצת. כן, אבל הסימנים שלנו לא סימנים טובים. אנחנו רואים את הברוטבול מתחמם, אלמוג כהן שחקן חסון, הוא לא נופל סתם, בטח לא אחד ששחק בבונדסליגה. הוא לא מפונק בקיצור. ממש לא מפונק, כן, ממש לא מפונק. וכשאנחנו מדברים על הקטע הזה של הפינוק, אני הייתי מציע לשים לב לכמה מהפציעות של שחקני הפועל, אוקיי? פביצ'ביץ', ווליד בדיר, שנפצעו בסוף הדרבי, גם דמרי שלא משחק כאן. אתה יודע, כשהקבוצה במצב הזה, פתאום שחקנים, בוא נגיד, פצועים קצת יותר ממה שבאמת. אני לא רופא ולא בדקתי את השחקנים, אבל אתה יודע, במצבה של הקבוצה, הרבה פעמים זה משפיע על מצב הפציעות. כדור אצל גרזיצ'יץ'. עכשיו טסבסקי מקבל את זה. אלמוג כהן בינתיים נשאר במגרש, הבוטבול ממשיך בחימום שלו, צדק מעלה את הכדור. אדל יוצא. וזהו גבאי, ועדל חוזר לשער, וגבאי צריך לשחרר את הכדור מיד, אבל הוא מסתבך שם מול טל בן חיים. גבאי סס, יכול היה למסור לסולליך, יכול היה להגביה לרחבה כשאין שוער בשער. חילץ את עדל מהטעות שלו. עבד. סימנו את הספסקי כשחקן מפתח בחינת קריית שמונה, הוא עדיין, פרט למסירה אחת טובה, עדיין לא עשה שום דבר. הוא שחקן מאוד טכני, אבל לא מספיק נייד ולא מספיק מעורב. ג'מבה ג'מבה. טל בן חיים משאיר את הכדור הזה לארוש. אפשר לראות שבהפועל תל אביב כמעט לא משחקים על נחום באגף הימני. כל הזמן משחקים שמאלה, מה שעושה עכשיו אלמוג כהן. טסבסקי. נורא. ממן עם כניסה, רציתי להגיד שהיא על גבול הצהוב, לא, אני רואה שהיא שווה צהוב. מיד, בצדק. שחקן שלישי של הפועל תל אביב שרואה את הכרטיס, גם לקושטה יש צהוב, גם לבן חיים, ועכשיו.
לממה. סך הכל עד עכשיו יש לנו חמישה צהובים במשחק הזה. מנה נכבדה למדי כאשר עדיין לא הגענו לסוף המחצית הראשונה. מחר 5-8 בספורט אחת, ביתר ירושלים מתארחת בקריית אליעזר אצל הפועל חיפה. סלח חסר מה, לא מדייק עם הכדור שלו שמגיע לאלמוג כהן. עכשיו ממן, טל בן חיים מקבל את זה, שרם נכנס לאמצע, גם נחום מצטרף. שלושה שם סוגרים את בן חיים שמאבד את הכדור. איזה יופי גבי. של עזרה. גרזיצ'יץ' מהקישור האחורי הגיע לאזור לגבי שם מול המהירות של בן חיים. ניר נחום. ממן, נעצר אצל צדק. כדור אצל קושטה. שרם מקבל את זה. ממן. אלמור כהן. זהו קושטה. מול מטוביץ'. כהן, קושטה. ממן. ג'מבה ג'מבה. שושן. רוצ'לה מקבל. אורוש פנוי לגמרי בצד שמאל. רוצ'לה רואה אותו. סוללי חוצר את ג'מבה ג'מבה וגם זוכה, מה שנקרא של יפת. טסבסקי עם עוד איבוד כדור, הוא לא במשחק, יכול היה להוביל כאן התקפת מעבר טובה. ממן מנסה להכניס את זה לשרם, יציאה טובה של עמוס, הכדור אצלו. ארבע דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בבלומפילד. גרזיצ'יץ' עכשיו הכדור אצל רוצ'ט. סבסקי מקבל את זה, שוב גרזיצ'יץ', צדק מנסה לפתוח לצד ימין אבל הכדור שלו נוחת אצל הדל. הנה גבא יצא קדימה, אז עכשיו סולליך סוגר אותו. הנה הכדור של בן חיים לעברו של שרם, אבל מי בא לעזור לשרם? עכשיו ממה נכנס לרחבה, גם אלמור כהן. כן, אבל כל שחקני קריית שמונה חוזרים, ככה לא עושים מעברים מהירים מהגנה להתקפה. הצטרפות איטית מדי. טל בן חיים. כדור אצל קושטה. אלמוג כהן. נסה להריץ באגף את קושטה, אבל הכדור מגיע דווקא למטוביץ'. אלמוג כהן ליד ג'מבה ג'מבה זה בעצם שני קשרים אחוריים, וזה בזבוז במשחק כזה. אחד יכול לשחק מאחורה, אתה צריך עוד קשר טכני קדימה, ולכן הציוות שלהם גורם למחסור של שחקן טכני באמצע. אמרנו חנן ממן לא בשיא כושרו, ולכן למעשה הקישור של הפועל חלש מאוד. שוב שרם לבד, מי בא איתו? למה אף אחד לא מצטרף להתקפה הזו של הפועל תל אביב? משאירים אותו לבד והוא מאבד את הכדור, אין לו אופציות בכלל. אין לו אופציות, אין הצטרפות, הנעת הכדור לא מספיק טובה, מעברים לא מספיק טובים. הפועל נראית רע מאוד במחצית הזאת. המשך ישיר לארבעה המשחקים האחרונים. לאו גבי. הדור הזה מגיע לרוצ'לה. קושטה. אורקוין ינסה להגיע לכדור הזה ומגיע, ינסה להכניס לשרם, אבל הכדור... הוא רוצה, הוא רוצה, הוא משתדל על מוג כהן, אני מאוד מעריך את העבודה שלו כאן, הוא לא מפסיק לרוץ, אבל הוא לא האיש שצריך לצאת קדימה ולקבל את הכדורים בעומק. קשר צריך לעשות את העבודה הזאת, ניר נחום לא מעורב מספיק.
כל השלישייה הקדמית לא מעורבת, לא משפיעה. התקפה אחת טובה הייתה כששרם הכניס את כדור העומק המצוין לבן חיים, זה לא נוצל. הפועל הולכות ומצטברות הבעיות. גזיצ'יץ' משאיר את הכדור הזה למטוביץ'. חסרמה שווה גבאי. יפת מוסיף דקה למחצית הראשונה כאן. יום שני במסגרת הגביע, שידור ישיר בספורט אחת, מנצ'סטר יונייטד מול רדינג, שידור ישיר החל ב-5:10. כדור חופשי להפועל תל אביב, ינעל את המחצית הראשונה כאן בבלומפילד. ממן יבצע את הבעיטה הזו, כאשר ארוש ושושן ושרם וגם רוצ'לה וגם נחום שם וגם בן חיים בתוך הרחבה של עמוס. כל השחקנים של קריית שמונה ירדו לאחור. והנה מגיע הכדור של ממן, ההרחקה של גבאי, נטה סבסקי, מעולה. יפת סוגר את המחצית הראשונה כאן בבלומפילד. שימו את קהל האוהדי הפועל תל אביב. קהל מביע את דעתו על המשחק של הפועל. אנחנו הבנו במהלך המחצית. המיעוט מעודד, הרוב שרק כאן בוז, בהחלט מחצית חלשה מאוד של הפועל תל אביב. מטפחים את הצעירים בקריית שמונה וזה יפה. דודוביץ', מה תספר לנו? אין חילוף כמובן במחצית בהפועל תל אביב, אבל עוקבים אחרי מצבו של אלמוג כהן, סובב את הקרסול בצורה די חריפה, בינתיים הוא ממשיך לשחק, אבל עוד סיפור קטן שאפשר לספר לכם, בירידה בחדר הלבשה, כשכולם שרקו בוז, אלמוג כהן היה היחידי עם ראש למעלה, עודד את הקהל במטרה להכניס גם חלק מהקצב הזה לשחקנים, לפחות זה עבד בירידה לחדר הלבשה. אגב, אפרופו הדברים האלה שאתה מספר לנו שרון, ראינו שאלמוג כהן לקח מנהיגות כבר בדרבי, במשחק הראשון שלו במדעי הפועל תל אביב. המחצית השנייה יוצאת לדרך, קריית שמונה תוקפת את השער שמימין. כדור עכשיו אצל צדק. עבד מקבל את זה, קושטה עליו. כדור של קריית שמונה. פוטבול וטועמה עכשיו קמו להתחמם ביחד עם רמזי ספורי. העבירה על אלמוג כהן. מי מגיע לכדור הזה שיצא מהדל? גזיצ'יץ'. עכשיו הנגיחה של רוצ'לה. חסרמה לעבר סולליך. עוד מפגש עם ארוש. יש שם עבירה של מאולי על הבלם הספרדי של הפועל. אלמוג כהן לרוצ'לה. חסרמה לפני בן חיים. רוצ'לה. ג'מבה ג'מבה. כדור נעצר אצל גבאי. עכשיו שרם משאיר את זה לאלמוג כהן. ממן מקבל את זה. רואה שם את טל בן חיים. שרם בתוך הרחבה גם נחום. עדיין טל בן חיים עם כניסה טובה. אבל מה זה היה צריך להיות? זה היה שהוא לא מסתכל על השחקנים שמצטרפים לרחבה. השחקנים מגיעים לפינה, הם נמצאים באזור ה-10-11 מטר, הוא מכניס את הכדור פנימה, עבר יפה שם, אבל חייב לשפר את הכנסת הכדורים שלו, הוא לא מנצל את התנועות ואת האחד על אחד המצוין שלו,
לעשות מזה בישולים. שלושה שחקנים היו שם במצב טוב בתוך הרחבה בהתקפה הזו של הפועל תל אביב. ג'מבה ג'מבה, כדור אצל רוצ'לה, משאיר את זה לאדל. אף אחד לא הפריע לרוצ'לה, לא מצליח לשים את הכדור הזה אצל ארוש. בינתיים זהו רוצ'ט שמתיישב שם על הדשא, הקפטן של קריית שמונה. מחפשת גביע בדרך לעונה מושלמת. דורטמונד חושבת קצת אחרת. הגביע הגרמני, רק בחבילת הערוצים של ספורט אחת. רוצ'ט בסדר, מיד הוא חוזר, המשחק מתחדש. גבאי מכניס את הכדור הזה לעבר סולליך, ועכשיו הכדור יהיה של הפועל תל אביב. הראש עם הכדור לעבר ממן, ג'מבה ג'מבה. גבאי. סולליך על הקו שלו, משאיר את הכדור הזה לרוצ'ט. סולליך מנסה להכניס את זה למאולי, אבל הכדור אצל אדל. נחום, משאיר את הכדור לקושטה. אלמוג כהן, ממן לג'מבה ג'מבה. כהן, כדור טוב לממן. ההצטרפות של קושטה, מחזיר את הכדור הזה לממן, מנסה להכניס למרכז וזוכה בקרן. סוף סוף הנעת כדור מסודרת, יציאה טובה קדימה, תנועה של שחקנים. כדור קרן רביעי של הפועל תל אביב. אמן עם כדור הקרן הזה, שושן ורוצ'לה בתוך הרחבה, גם הראש והכדור בחוץ. הראש לא, זה היה רוצ'לה. רוצ'לה האיש שהגיע לכדור הזה ונוגח החוצה. חמש דקות בתוך המחצית השנייה כאן, עדיין בלא שערים. גרזיצ'יץ', מטוביץ' פותח על הקו השמאלי, כדור לא מגיע אליו. עכשיו צדק לפני נחום, קושטה במאבק עם עבד. פורטוגלי מנצח את עבד. יש שריקה של יפת, כדור של הפועל תל אביב. שושן עם הכדור הזה שיוצא החוצה. כדור ארוך, מיותר, במקום לנסות לעשות עוד התקפה מסודרת. מי שלא מורגש בכלל בחלק הקדמי של הפועל הוא ניר נחום מן האגף הימני, מעורב בכלל בחלק ההתקפי. גבאי מול טל בן חיים, משאיר את הכדור הזה לרוצ'ט. רוצ'ט מנסה לפלס דרך, משאיר את זה לטסבסקי, פוגע ברוצ'לה. בן חיים לפני סולליך, כדור נעצר אצל גבאי. סולליך מקבל את זה, שלושה שחקנים של קריית שמונה ברחבה, והכדור הזה של הפועל תל אביב. מעולי נגח בכדור רחוק מהמסגרת של אדל. עוד מעט הצעיר בן ה-17, רמזי ספורי, אמור להיות המחליף הראשון של יוסי אבוקסיס.
פטוביץ' עם החילוץ הזה מקושטה, עכשיו הכדור אצל טסבסקי. מור כהן מקפל שם את מטוביץ', כדור של קריית שמונה. סלח חסר מה עם הכדור הזה, למה עולה? ממן. עודה טובה של חסרמה, הכדור עכשיו מגיע לסולליך, טסבסקי, מאבד את זה לג'מבה ג'מבה. ג'מבה ג'מבה משתאה, מאפשר לקריית שמונה להתארגן מאחור, וקושטה בכלל לא מצליח להשתלט על הכדור. שוב אפשר לשמוע פה ושם שריקות בוז מהיציעים. כדור אצל רוצ'ט לסולליך. כאשר המשחק ייעצר, הנה עכשיו הפועל תל אביב תעשה את החילוף הראשון שלה. זה קורה בדקה 54 כאשר רמזי ספורי בן ה-17, שחקן קבוצת הנוער של הפועל תל אביב, ייכנס במקומו של ניר נחום, שהיה מאוד חלש, כמעט שלא היה מעורב במשחק של הפועל תל אביב. וספורי רשם את הבחורה שלו כמחליף במשחק הליגה מול מכבי נתניה כאן בבלומפילד. ועכשיו הילד הזה שכבר כבש 4 שערים העונה במדי קבוצת הנוער של הפועל תל אביב, אולי הוא יעשה כאן את ההבדל. אז אם אתה מזכיר את הנוער, אולי תגיד שהיום מכבי ניצחו בדרבי את הנוער של הפועל תל אביב? אתה לא מקור מוסמך, אתה מקור משוחד. אבל מעניין בעניין הזה של החילוף, שיש לאבוקסיס 3 שחקנים מאוד מנוסים על הספסל, גם סלים תואמה, כן, וגם גורדנה וגם אבוטבול, ובכל זאת הוא מאמר על הילד. כן, אולי זה הזמן, אתה יודע, להתחיל להכניס שחקנים צעירים. עדן שרם כאן קיבל את חולצת הרכב אחרי הפציעה של דמרי. אם הזכרת את שרם, אז בחודש הבא בן 20. זהו ממן! לא מצליח לעשות את העקיפה. כדור אצל סולליך. עכשיו רוצ'ט. ממן על רוצ'ט. גרזיצ'יץ'. רמזי ספורי ממש ממש צעיר, הוא שנתון 95, סוף 95, 17.5. בינתיים הפועל רמת גן עולה ליתרון של 1-0 מול הפועל באר שבע. אלמוג כהן מנסה להכניס את הכדור הארוך, אבל סגירה טובה של צדק. טסבסקי. כהן איתו. עבד מקבל את זה, מעולי ברחבה, כדור חוזר לטסבסקי! ועדל במקום, עוצר. טסבסקי לא חד היום, הוא איבד הרבה כדורים, וגם עכשיו כאן בהזדמנות הזאת, תראה, יש במרכז הרחבה 2-2 של שחקני קריית שמונה, היה צריך להוציא רוחב, ניסה ליוות לשער, יש לו גם כאבים ברגל. עבד מנסה לברוח שם מקושטה, טיפול מצוין של קושטה. שושן לאלמוג כהן. ג'מבה ג'מבה. כדור הולך לשרם. עיבוד הכדור הזה של שרם, וסולליך דואר קדימה. יש כאן עבירה של שרם, וכמובן שיש שריקה של יפת. בינתיים, פועל רמת גן מבקיעה את השני מול הפועל באר שבע, 2-0 במשחק הזה. ומה עם השערים כאן אצלנו? חסר מה עם ההגבהה, הרגיחה של שושן. זהו ממן, משאיר את הכדור לקושטה, פוגע במעולי, כדור לא יוצא.
סתם, למעלה ושוב קריית שמונה. רוצ'ט. שמע, יוסי אבוקסיס חייב לוותר על ג'מבה ג'מבה בקישור. ג'מבה ג'מבה הוא קשר אחורי. אלמוג כהן עושה עבודה טובה בחלק ההגנתי, בחילוצי כדורים. הוא לא צריך גם את ג'מבה ג'מבה לידו. הוא צריך עוד שחקן שיכול למסור, שיכול לבנות התקפות. זה יכול להיות סלים טועמה, זה יכול להיות אבוטבול, זה יכול להיות רוי גורדנה. והנה בינתיים מגיע גבאי, מכניס את הכדור הזה, אבל פוגע בארוש. קרן לקריית שמונה. אבוקסיס גם עשה עכשיו שינויי ציוות בקו הקדמי שלו. בן חיים עבר לשחק בשפיץ, ושרם הלך לאגף השמאלי. אנחנו עם כדור הקרן הזה לזכות קריית שמונה, כדור קרן ראשון. גרזיצ'יץ' בתוך הרחבה, גם מאולי, גם עבד שם, עכשיו נכנס גם חסרמה. נגיחה של אלמוג כהן ועוד נגיחה של שושן. כאשר אנחנו רואים את השינוי הזה ששרם הלך שמאלה ובן חיים באמצע, שאוטוטו בדקות הקרובות תואמה ייכנס במקומו של שרם. כדור הולך לטסבסקי, אלמוג כהן, אל טסבסקי. חילוץ טוב של אלמוג. כדור של קושטה בחוץ. טוביץ' לעבר מאולי, שושן מפעיל את הלחץ, כדור נעצר אצל כהן, טסבסקי, עדל לרגליים של סולליך, וסולליך עכשיו צריך לבעוט, מחפש את המסירה, טסבסקי! עוד ניסיון אחד, וגם הכדור הזה בחוץ פעמיים, זהו תיאגו קושטה הפורטוגלי שמציל את הפועל תל אביב, פעם אחת עם הרגל, פעם אחת עם הראש, ושריקות הבוז של אוהדי הפועל לקבוצה שלהם גוברות כאן בבלומפילד. קודם כל סולליך יכול היה לקבל שריקה כי הדל נגע לו ברגל, אבל הוא לא נפל. פעמיים קושטה מוציא מהקו, הזדמנויות טובות, קריית שמונה בדקות של מומנטום. טסבסקי עם כדור הקרן, הרחקה של ממן. מטוביץ', אין אף אחד בקו הקדמי. גבאי לא נבהל שם מרמזי ספורי הצעיר. זהו עבד, שושן איתו, מאולי באמצע, הסגירה של רוצ'לה, הרחקה של שושן. זה מגיע לממן. עכשיו אלמוג כהן, מחזיר לממן. הכדור הולך לטל בן חיים. צדק מגיע אליו, בן חיים לא מצליח לעקוף אותו, והשריקה נגד בן חיים. ויש לו צהוב, הוא צריך להיזהר. שוב איבוד כדור שלו במצב של אחד על אחד. אם יש משהו שהפועל רוצה מבחינה התקפית, זה לראות את טל בן חיים מקבל כדור באחד על אחד. שיר צדק בעבודת הגנה מצוינת, מחלץ. פועל לא קיימת. בוקסיס חייב עוד שינוי בקישור. סלח חזר מה? שאלה לפני מאולי, כדוריה של הפועל תל אביב. ג'מבה ג'מבה. קושטה. בינתיים יש שם סימון לעבירה. אבל צודק יפת, סימון של הכבל, בשביל מה לשרוק לעבירה? המשחק ממשיך, הכדור אצל הפועל. אבל הכדור של הפועל 30 מטר מהיכן שהוא אמור היה להיות.
לא מסכים איתך בעניין הזה. לא יעזור להם שם עבירה על קו מרכז המגרש, הנה. כדור אצל אלמוג כהן. גלישה מוצלחת של צדק. צדק וחסרמה במשחק טוב הערב. לא שקשה לבלום את ההתקפות הספורות של הפועל. קוסטה מכניס את הכדור. הרחקה של מטוביץ'. לפחות יושבי שער חמש מודדים את הפועל תל אביב. דני עמוס ביציאה מצוינת. טל בן חיים שוכב פגוע ברחבה. אתם בבית מוזמנים להתקשר ל-1-900-72-77-77 לבחור את המצטיין במשחק הזה, ואחד המתקשרים יזכה בנופש כאן בארץ. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה. לחודש ראשון מתנה חייגו כוכבית 24-23. עדיין נמשך שם הטיפול בבן חיים. עוד מבט. טובה, כן, יציאה טובה כאן של דני עמוס, הוא מגיע מצוין לכדור, עודף את הכדור עם האגרופים, רחוק מהרחבה. יש שם פגיעה בבן חיים, אבל כמובן שאין מקום לשריקה. היציאה של עמוס הייתה נקייה וחוקית. וואיל מריסת עומד להיות המחליף הראשון בקריית שמונה. פתח במשחק הליגה הקודם בניצחון על הפועל רמת גן. בינתיים בן חיים שם על הרגליים, מנסה להתאושש. המשחק מתחדש. כדור אצל רוצ'לה. פועל תל אביב כרגע בעשרה שחקנים. שוב הכדור אצל רוצ'לה. הרוש. כדור טוב לשרם, צדק מגיע אליו, מבטיח לעצור אותו קרן להפועל תל אביב, וטל בן חיים חוזר. כן, חילוץ טוב של שיר צדק, אבל שמעון הרוש עשה דבר נכון, הוא ראה שהמשחק המסודר דרך הקישור לא עובד, אז שיגר ישר כדור מעמדת המגן מעבר להגנה, ניסיון של הפועל שמביא לקרן. ממן עם כדור הקרן הזה. חמישה שחקנים של הפועל תל אביב בתוך הרחבה של עמוס. נגיחה של חסרמה. ועכשיו ההרחקה של גרזיצ'יץ'. לא מגיע לקושטה. רמזי ספורי. כדור החוץ של הפועל תל אביב. והנה החילוף הראשון של קריית שמונה. מעולי. הוא שיוצא, מריסת, במקומו, רענן, בבקשה. אז ברק בחר התלבט לפני שהוא ערך את החילוף הזה, הוא שאל את דרקו טסבסקי אם הוא יכול להמשיך לשחק, כי הוא רואה שטסבסקי סוחב רגל, טסבסקי סימן לו מהמגרש שהוא יכול להמשיך, הכל בסדר. בסופו של דבר מעולי הוא זה שמפנה את מקומו, ומריסת התבקש לעשות הרבה מאוד תנועה בחלק הקדמי של קריית שמונה כדי לנסות ולפצח את ההגנה הצפופה של הפועל תל אביב. אז חילוף טוב של ברק בחר, אוסי מעולי עשה הרבה תנועה, הרבה הגנה, אבל בחלק ההתקפי הוא לא תרם, לא סיכן את השער של אדל. אולי מריסת יוסיף משהו. כדור אצל רוצ'לה, משאיר את זה לשושן. עכשיו שוב קושטה. מאיר, בדקה הזאת שובר את הפועל תל אביב שיא שלילי של דקות שבהם היא לא כובשת. זהו, זו הדקה 436 שהיא לא כובשת, והיא שוברת את השיא מלפני 5 שנים. אז היה 435 דקות בלי שער זכות, עכשיו היא שוברת את השיא השלילי הזה. אנחנו בדקה 68 כאן בבלומפילד, 0-0. פועל תל אביב הגיע למשחק הזה מול קריית שמונה היום,
עם רצף של ארבעה הפסדים על האפס, שלושה מהם כאן בבלומפילד. כדור אצל רוצ'לה, זה לא מגיע לממן, נעצר אצל גרזיצ'יץ'. טסבסקי משאיר את זה לרוצ'ט, מטוביץ' מגיע טוב לכדור הזה, ארבעה שחקנים של קריית שמונה בתוך הרחבה של הפועל תל אביב. הנה ההגבה, אדל עודף, טסבסקי! אין שער, יש שריקה לנגיעת יד. יפת חיכה קצת, כנראה שחכמון שופט הרחבה סימן לו. כן, כן, הייתה נגיעת יד. כדור אצל רוצ'ט. כל קריית שמונה בשער ש... שהשער שנפסל חשפה בעצם את הבעיות של הפועל תל אביב, כאילו שיש בעיה אחת, יש הרבה כאלה, אבל זה לא קורה מספיק. ממן! זה לא מגיע לשרם. מון כהן, הכדור בורח לו. ראינו את היציאה של מטוביץ' המגן השמאלי שבנה את ההתקפה בשער של קריית שמונה שנפסל, הוא צריך לצאת יותר. קריית שמונה לא מאמינה שיכולה לנצח, היא לא מאמינה שהפועל כל כך חלשה. ותראה, חבד עובר בקלות את שושן, בינתיים יש שם נבדל של מריסת. כדור של הפועל תל אביב. ספורי מגיע לכדור הזה לפני צדק למרכז, וזה בידיים של עמוס. שרם היה שם במערב, בתקווה שעמוס לא יגיע לכדור הזה. שרם בחזרה, בחוד, בן חיים בחזרה באגף השמאלי. התייעצות בין אסי דום ליוסי אבוקסיס לגבי זהות החילוף הבא. עכשיו בספורט אחת, גם בספורט אחת HD, במסגרת הגביע האנגלי, בלקבורן עולה ליתרון מול ארסנל. מטוביץ' עם הכדור הזה לאבד מול שושן. מריסת ברחבה, גם סולליך, ורוצ'לה הוציא לקרן, לא בדיוק התכוון, אבל זה מה שיצא לו. תואמה נקרא לעמדת החילופים. סביר להניח שהוא יבוא במקומו של שרם באגף השמאלי. אני הייתי מוציא את ג'מבה ג'מבה, הסברתי קודם לכן. אין צורך בג'מבה ג'מבה כשאלמוג כהן במגרש. אם הפועל רוצה לנצח, אולי אבוקסיס רוצה לשמור על הטקו. הוא רוצה לנצח, תהיה בטוח. מטוביץ' עם כדור הקרן הזה של קריית שמונה. חכה של ארוש. הכדור מגיע לגבי. עכשיו אצל מטוביץ' מול ג'מבה ג'מבה. מטוביץ' אין לו ימין, הוא מתקשה את האגף הזה, אבל הוא יודע לשמור על הכדור. הכדור יש על קריית שמונה. כדור חופשי של קריית שמונה. עבד וחסרמה, מריסת וגרזיצ'יץ' ועכשיו גם צדק בתוך הרחבה של הפועל תל אביב. מטוביץ' מסובב את הכדור החופשי, עדל עודף. טסבסקי מגיע לכדור הזה לפני ג'מבה ג'מבה. עבד, עבד את הכדור לאלמוג כהן. פועל תל אביב לא מצליחה לייצר את המתפרצת. רוצ'ט, פציעה מצוינת של רוצ'ט קדימה, אי הבנה עם הריסת. רוצ'ט שוגה, הוא מוביל את הכדור כל כך יפה אבל טועה בקבלת ההחלטה למי למסור ומתי. עבודה טובה שם של גבאי שעצר את בן חיים. טל בן חיים טוען לעבירה עליו, ותואמה כבר פשט האימונית שלו, עוד מעט ייכנס כמחליף השני.
של הפועל תל אביב. זה עומר איסת. בן חיים. עכשיו רוצ'לה. בור שושן. ספורי. נשאיר את הכדור הזה לקושטה. שוב הכדור אצל שושן. ג'מבה ג'מבה. כדור אצל קושטה. שושן. העבירה של ממן על גרזיצ'יץ'. ועכשיו החילוף השני בהפועל תל אביב, שרם. הוא שיוצא, תואמה, נכנס. בסופו של דבר, אבוקסיס ישים את סלים תואמה באגף השמאלי. ועדן שרם יוצא, כנראה שהבחור הצעיר עייף, לא רגיל כל כך לקצב משחק כזה, זה שהוא פתח בהרכב. בכל מקרה, שוב, אני חוזר וטוען, הבעיה של הפועל בקישור. אין מי שיבנה התקפות, אין מי שיניע כדור, אין מי שישלח את שחקני הקו הקדמי, וכשתואמה יהיה גם הוא באגף, אז הבעיה הזאת תישאר. הנה עוד איבוד כדור של ממן במרכז. המרכז בשליטה מוחלטת של קריית שמונה. גרזיצ'יץ' מכניס את הכדור לגבי, אבל הוא נעצר אצל ארוש, והכדור יהיה של הפועל תל אביב. עוד שאלה. שיר צדק. עבד. אין לו ברירה לצדק, כאשר בן חיים לחץ אותו. תואמה, הוא נכנס בכנף שמאל, הוא מתחיל לרדוף אחרי גבאי. חסר מה. עבד לגרזיצ'יץ'. דסבסקי מחזיר את זה לגרזיצ'יץ'. מנסה להכניס את זה למטוביץ', מעלה את זה לצד השני. זה מגיע לגבאי. הריסת גבוה. תסתכל, ההתקפה של קריית שמונה עכשיו, מטוביץ' שהוא המגן השמאלי הכניס כדור רוחב, ומי מגיע אליו? גבאי שהוא המגן הימני. תראה כמה שחקנים של קריית שמונה, שלושה בתוך הרחבה, גבאי המגן הימני בצד השני, כלומר שני המגינים יוצאים קדימה. קריית שמונה משחקת ומנסה להשיג את הניצחון. הפועל תל אביב לא קיימת. סלח חסרמה משאיר את הכדור לגבאי. גרזיצ'יץ'. בן חיים כמובן הוסט לאגף הימני כשתואמה נכנס. צדק. עכשיו ממן. סליחה, בן חיים חלוץ חוד כרגע. רמזי ספורי יוצא קדימה, רק בן חיים איתו בהתקפה הזו. כאילו הפועל תל אביב מוותרת על ניצחון במשחק הזה ורק חושקת בתיקו. רוצ'ט. תשמע, כמו שהפועל תל אביב נראית עכשיו, היא במאבק רציני ביותר על מקום בפלייאוף בכלל. ברור, ברור לגמרי. כל הקבוצות, כן, לגמרי. שלא לדבר על מצב הנקודות, מבחינת יכולת, מבחינת איזשהו אופק מקצועי של הקבוצה הזאת, שאולי משחקת אבל לא כובשת, או חוסר מזל, ממש לא. יכולת ירודה ביותר של הפועל. והנה הכדור הזה עכשיו אצל גבאי. עוד מעט רועי גורדנה יהיה המחליף השלישי בהפועל תל אביב, ועוד מעט יבוצע החילוף השני בקריית שמונה. צדק, כדור שלו לידיים של אדל. קריית שמונה נאיבית. אם קריית שמונה הייתה מעיזה קצת יותר, הייתה מקבלת יותר מטסבסקי,
שחקני החלק הקדמי היו יותר יעילים, יותר פעילים. יכולה הייתה להשיג כאן ניצחון שיכול להיות מאוד משמעותי במאבק על הפלייאוף העליון, אבל היא פשוט נאיבית ומסתפקת במועט. זהו עוד שאלה. כדור של הפועל תל אביב. טרספסקי הוא שיוצא. קני סייף נכנס במקומו, משחק שני שלו בשורות קריית שמונה מאז שהצטרף לקבוצה. רענן, בבקשה. כן, ברק בחר רוצה להכניס קצת אנרגיות חדשות בקישור של קריית שמונה. הוא מאמין שהוא יכול לנצח את המשחק הזה. קני סייף הצעיר שהגיע בינואר בהשאלה מהפועל חיפה ייכנס למרכז הקישור במקומו של דרקו טסבסקי. קני סייף שחקן צעיר מאוד מוכשר, היה בנבחרת הנוער, שיחק גם בגרמניה תקופה מסוימת. יכול להוסיף משהו בחלק ההתקפי של הקבוצה. כדור עכשיו אצל ארוש, ועוד מעט גורדנה ייכנס להפועל תל אביב. בינתיים זהו ממן. קושטה מוציא את הכדור הזה לתואמה. תואמה משתחרר לביתה והכדור שלו בחוץ, אבל קורה משהו כאשר תואמה במגרש. בהחלט קורה משהו. תואמה שחקן שיכול לאיים על השאר ביתה מרחוק. עד עכשיו לא ראינו שום ניסיון של ביתה מרחוק לעבר השאר, והנה החילוף השלישי של הפועל. גורדנה במקומו של ממן. בעצם אבוקסיס נשאר עם שני קשרים אחוריים, גם עם אלמוג כהן וגם עם ג'מבה ג'מבה. את זה אני לא מבין. אמנם ממן עם צהוב, אמנם הוא לא במשחק טוב, אבל ממן זה שחקן שיכול באיזשהו מהלך לספק בישול או אולי שער. וגורדנה, שהוא בדרך כלל קשר אחורי, שיחק בדרבי כקשר קדמי, מקבל את אותו תפקיד כאן. אשר כאן נגד תואמה, הכדור החופשי הזה של קריית שמונה. תואמה לעבר גורדנה, אבל חסר מה שם. סייף, כדור אצל צדק. בינתיים בעכו, אשדוד עולה ליתרון 1-0 מול הקבוצה המקומית. רוצ'ט, גבאי נשמר שלא להיכנס לנבדל. רוצ'ט לא מספיק מדויק במסירה האחרונה. כבר פעם שנייה שהוא מרוויח יפה. פעם שנייה שהוא מרוויח יפה שטח, יוצא טוב עם הכדור קדימה, אבל המסירה האחרונה לא טובה. קושטה, סייף איתו. הכדור כבר היה בחוץ, של קריית שמונה. קני סייף, קצת יותר מ-19, שחקן צעיר, אמרנו מוכשר, ויש לו אח מאוד מוכשר שמשחק כבלם בנוער של קריית שמונה. דין סייף. דודוביץ', מה חדש? האמת היא שהחילוף של יוסי אבוקסיס היה אמור להיות אחר לגמרי. טל בן חיים מתלונן כבר מספר דקות על כאבים בשריר הירך האחורי, ואבוקסיס מפחד מאוד מהאזור הזה בגוף של השחקנים שלו, אבל כשגורדנה כבר עמד על קו החוץ במטרה להיכנס להחליף את בן חיים, בן חיים הורה ליוסי אבוקסיס שהוא יכול להמשיך, ובסופו, ואז היה אמור רמזי ספורי להיכנס כחלוץ חוד, אבל בסופו של דבר ראיתם, גורדנה נכנס במקומו של חנן ממן. כדור אצל הראש. ג'מבה ג'מבה מקבל את זה. עכשיו גורדנה. קושטה. רמזי ספורי. מטוביץ' איתו. שמונה דקות לתוספת הזמן כאן בבלומפילד. 0-0. אלמוג כהן מקבל את הכדור הזה. יש שם עבירה של רוצ'ט. זה יהיה צהוב לקפטן של קריית שמונה.
וכדור חופשי להפועל תל אביב. פעולה חכמה של אלמוג כהן, הוא יוצא כאן כדי לסחוט את העבירה הזאת, עושה שינוי קצב טוב, מה שיאפשר לתואמה מהאזור הזה לבעוט. הנה אלמוג כהן עכשיו מבקש מהקהל בתנועות ידיים להגביר את העידוד. אלמוג כהן בניסיון הפריצה שלו סידר את המצב הזה לסלים תואמה. אלמוג כהן נקודת האור היחידה במשחקה של הפועל. ארבעה בחומה של קריית שמונה. ראינו כבר את תואמה מבקיע מהמצבים האלה. האם הוא יצליח לעשות את זה עכשיו מול דני עמוס? תואמה מסובב לרשת! איזה שער נפלא! סלים תואמה בכדור חופשי אדיר! בדקה 83 עושה כאן 1-0 להפועל תל אביב, וכל שחקני הפועל תל אביב קופצים על יוסי אבוקסיס. איזה ביצוע מושלם של רב האומן הזה בביתות חופשיות. שימו לב לכדור המסובב, החזק והמדויק שנוחת ברשת. ביצוע יוצא מהכלל, שער פשוט נהדר. אבל שים לב, דני עמוס לפני הביתה, אפשר היה לשמוע אותו שואג שם לשחקני החומה. עמד שחקן אחד יותר מדי בחומה, הוא הסתיר לו את הכדור, לכן התגובה שלו הייתה מעט מאוחרת יותר. עדיף לפעמים שחקן פחות בחומה, ושהשוער יראה את הכדור ואז יגיב בזמן. זה לא קרה, ומי כמו תואמה יכול לנצל את המצב הזה במשחק כל כך גרוע של הפועל, רק במצב נייח. שאלמוג כהן שחט אותו, האיש הזה מעלה את הפועל ליתרון. הראשון בליגה של סלים תואמה, שנכנס כמחליף שני במחצית השנייה, לקח את הכדור החופשי הזה אחרי העבירה שבוצע על אלמוג כהן וניתב אותו בצורה מושלמת אל הרשת. האם לקריית שמונה יש את התשובה? הכדור אצל רוצ'ט, האיש שביצע את העבירה שהובילה על הביתה החופשית הזו. עכשיו זהו גבאי. מנסה להסתנן לתוך הרחבה גבאי. ותואמה גם זוכה בכדור החוץ הזה. האם סוף סוף הערב כאן במשחק הזה מול קריית שמונה, הפועל תל אביב, עולה על דרך חדשה? אבל סוף סוף, אחרי בצורת שנמשכה ארבעה משחקים ועוד 83 דקות, 455 דקות, סוף סוף הפועל תל אביב מבקיע. כן, האיש הזה לפני 6 שנים מול גלאזגו רנג'רס בליגה האירופית, מה שהיה גביע וופה, בשער הזה קבע שער דומה. איזה רגל שמאל נפלא יש לו. שים לב. עוד מבט אחד. כן, ראית את דני עמוס, הוא לא רואה את הכדור, הוא מחפש את הכדור בזווית העין. רגע שהשוער לא רואה אותו, הוא מגיב מאוחר, רק כשהכדור כבר חולף מעל החומה. וכשהבעיטה כל כך מדויקת וכל כך חזקה, בלתי אפשרי לעצור אותו. הייתה בהחלט תמונה מרגשת לראות את כל שחקני הפועל תל אביב, כולם בלא יוצא מן הכלל, רצים לעבר יוסי אבוקסיס כדי לחבק איתו, כדי להתחבק איתו, לחגוג איתו את השער הזה. ובינתיים מהצד השני, אדל מוציא את הכדור הזה מהאבד. זהו סייף. יש קרן לקריית שמונה. קריית שמונה עדיין לא ויתרה על המשחק הזה. אנחנו ארבע דקות לפני תוספת הזמן כאן בבלומפילד. 1-0 להפועל תל אביב, והשער האדיר של סלים תואמה. שישה שחקנים של קריית שמונה בתוך הרחבה של אדל. כל שחקני הפועל תל אביב שם להוציא את טל בן חיים. ניסיון של רוצ'ט. הרחקה של קושטה, אבל עבד מפריע לו. עוד כדור של מטוביץ', צדק לידיים של אדל.
צדק. גרזיצ'יץ' סייף. עבירה לאבד. כדור חופשי לקריית שמונה. אתם בבית מוזמנים להתקשר ל-1-900-7-2-7-2-7-7 לבחור את המצטיין באחד המתקשרים, יזכה בנופש, כאן בארץ. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-23. מטוביץ' עם הכדור החופשי הזה של קריית שמונה. הריסת שם, וצדק שם, וגרזיצ'יץ' וחסרמה. וגם עבד, והנה בא הכדור של מטוביץ' בידיים של עדד. עוד מעט ליאור לוי, המחליף השלישי של קריית שמונה. הכדור הזה לעבר טל בן חיים, גבאי מקדים אותו, חסרמה. גרזיצ'יץ'. כדור אצל סולליך. גבאי, גרזיצ'יץ'. רוצ'ט. סייף. כדור אצל חסרמה. גבאי חופשי בצד ימין. וגבאי מקבל את הכדור הזה. מעלה אותו לתוך הרחבה, והנה השוויון! אחת אחת! אחמד עבד שם את הכדור הזה בפנים! זה קורה כאן בדקה 90 בבלומפילד, בשניות האחרונות שלפני תוספת הזמן. הפועל תל אביב ירדה לאחור לאחר שער היתרון של סלים תואמה, אבל קריית שמונה חיפשה את השוויון הזה. גבאי מעלה את הכדור, עבד נכנס מצוין ונוגח פנימה. כן, אז סוף סוף קריית שמונה מקבלת הגבהה מצוינת מגבאי. איזה כדור נפלא, מדוד, מעל הראש של שחקני ההגנה הראשונים, מסובב כלפי חוץ. אחמד עבד מגיע מן האגף השמאלי, עושה את הכניסה פנימה וכובש מצוין את השוויון. וצריך להגיד מיד, שוויון מוצדק, כי קריית שמונה ראויה כאן לשוויון הזה. התקפה שהשתתפו בה חמישה שחקנים, סוף סוף גבאי מספק את הסחורה מן האגף. אולי הוא מראה להפועל תל אביב מה הם הפסידו שלא לקחו אותו בחלון העברות. שלוש דקות מוסיף כאן יפת. האם תהיה הכרעה בתוספת הזמן? שוויון אחת אחרי הנגיחה של עבד, השני שלו העונה בליגה. קושטה יכניס את הכדור הזה. כדור אצל שושן. רוצ'לה שם את הכדור אצל ארוש, מול סולליך. רוצ'ט מוציא את זה. תואמה. כדור החוץ של הפועל תל אביב. ארוש ישלח את הכדור הזה לתוך הרחבה. כדור הולך לעבר גורדנה. נגיחה של גרזיצ'יץ', עכשיו סולליך, עוד כדור של הפועל תל אביב. שוב זהו ארוש. כדור לעבר תואמה. טל בן חיים שם. עוד כדור חוץ להפועל תל אביב. והיה גבאי שהוציא. לארוש יש הוצאות חוץ ארוכות. ועל זה מאמרים עכשיו בהפועל תל אביב. תואמה שם, בן חיים, ספורי, ג'מבה ג'מבה, כדור לעבר טל בן חיים. מגיע לגורדנה. תיקול טוב של רוצ'לה שעוצר את הפריצה הזו של מריסת. עכשיו זהו גורדנה שמוציא את הכדור. הדקה האחרונה כאן בבלומפילד. שפגע שם בגורדנה.
כדור אצל צדק, השניות האחרונות כאן. מריסת. עבירה של מריסת על ג'מבה ג'מבה. טוב, אז לקראת סיכום נציין קודם כל שאלון יפת במשחק מצוין כאן, שיפוט ללא טעויות. רגע, אל תסכם, רגע. 15 שניות, מאיר. אולי הוא יעשה טעות. אבל הספור לי שם דוחף. הנה, שריקה ללא נכונה שלו. חכך ידיך בהנאה וגדול אותו. לא, לא, עכשיו היה בסדר, הייתה שם עבירה. אז בסדר. הנה שריקת הסיום. רוב קהל אוהדי הפועל תל אביב שורק בוז לקבוצה שלו. פה ושם אפשר לשמוע תשורות וקריאות עידוד. הפועל תל אביב בשורה התחתונה בעוד משחק חלש, אבל סוף סוף זוכה בנקודה וגם מבקיעה שער אחרי ארבעה הפסדים רצופים על האפס.